יאללה, צ'אט איתן ניסים עושה קרחת! מה נזמין אותך? אנחנו ביחד יהיה... צ'אט איתן עושה קרחת? אני אשתיק אותך, אתה תשתיק. אתה רוצה לטיקטוק, אתה עושה... הוא תמיד מזיע. צ'אט איתן תמיד מזיע ומסריח ומגעיל. איזה איש מגעיל הוא. תשתיק. יאללה חברים, 1,000 צופים. איתן משתי הצדדים עושה תראו איזה גדול הוא. תראו איזה גדול הוא. יאללה חברים, אנחנו 300 צופים לעלות. תראו איזה גדול איתן. אנחנו נקרא על המסך לשתף. אתה תעודד אותם, תגיד להם לעלות. צ'אט, יאללה. חיצות. לייקים. הוא בקושי מרכיב משפטים. השם. וואי, הוא כזה שומן. יאללה חברים, לחיצות, לחיצות, לחיצות. לנצח את איתן. קדימה. אחי, הוא עצום. הלאה חברים, לחיצות. חבר'ה, 1,000 צופים, אני עושה לו קרחת. חברים, אנחנו 400 צופים לעלות. לעלות, קדימה חברים, לעלות. כל אחד אחי, ללחוץ לחיצה תורמים ארוכה לו. על המסך, לעשות פרסום הוא שלי. מקבל אנחנו תרומות. 400, זה יהיה 800. כל אחד איתן יעשה- צריך שתי מצלמות כדי להיכנס בפריים. גם אצל איתן חברים, גם אצל איתן. למה שהוא יעשה קרחת? יאללה, אני אתה רוצה עושה לו את הקרחת? לא. מה לא? מה אתה לא יודע? עושים ככה כולם. וואי, הוא מגעיל. איכס, צ'אט. רוצים מי? חבר'ה, תראו איך עשיתי דנדש, מחודש. תראו איזה דירוג של... חברים. לוקה מודריץ' האיכותי. 301 צופים אצלי. יאללה חברים, לשתף, לשתף. אנחנו 500 צופים, לשתף, לשתף, לשתף. איכס. חבר'ה, הכל כפול 3. חבר'ה, ננצח את איתן. אחי, לא הם יודע פשוט... שהוא נצח אותי בתחרות. חבר'ה, הם אנחנו 500 פשוט צופים משתמשים בו כדי לעשות כסף. הם פשוט משתמשים בו. זה ממש לא יפה, הם פשוט משתמשים בו. כאן על המסך פרסום שני, ואתם מכפילים את הצופים. הם פשוט משתמשים בו. עכשיו 500 צופים, 1,000 צופים אני עושה לאיתן קרחת בלייב. אתם שומעים מה הוא אומר? יאללה חברים, לחיצות, יופי חברים, יפה. אחי, יפה, מי זה אהבתי את הבן הפרסום זונה שלי, הזה? דניאל, תודה רבה על השיתוף. יעקב תורג'מן, תודה רבה על השיתוף. מי זה? הוא פשוט משתמש באיתן. הסרטון הזה עומד להימחק זה אותו בן אדם ששם לאיתן דמפלינגס על הראש? עוד שעה ואני עכשיו הולך לחלק את כל הדמפלינגים האלה יחד עם מיסטר דדיה זה אותו בן אדם ששם לאיתן את הדמפלינג על הראש? אוי. אחי, הוא פשוט מנצל אותו בשביל צפיות. איתן אמר שהוא עושה קרחת, איתן החליט. אני 350. לחיצה אחת ארוכה על המסך לעשות פרסום שני. וואי, הוא כזה שמן. צ'אט, הוא נראה נינוח. הקטע הזה שלאיתן יש אחלה פיצ'רים, צ'אט. יש לאיתן פנים יפות. באמת שיש לאיתן פנים יפות. זה אחלה פיצ'רים, פשוט הוא שמן ומכוער וגדול. מה זאת אומרת לאן הולכים? אני כבר... קבענו מקום. $650 צופים, 1,000 צופים, אני עושה לאיתן עכשיו גלח. מורידים לו את כל השיער היפה שלו. אחי, תוריד לו אותו, מה קורה ירון? אגמי, אגם, תודה חבר'ה, רבה. לפרסם שנית. יעקב תורג'מן, תודה רבה על השיתוף, אח שלי יקר. דניאל, תודה רבה על השיתוף. חברים, מי עוד? כפול 2. חבר'ה, 700 צופים. לשתף, לשתף. מה אני רואה? תורמים לו. קדימה, לחיצות על המסך תוך כדי. אצי, אתה באנרגיות שיא היום, אה? חברים. חבר'ה, מה זה? אגב! חבר'ה, לעלות. חבר'ה, לעלות. הוא עושה מזה כסף. חבר'ה, לעלות, קדימה. לעלות. חבר'ה, מי שיכול להפסיד פה שיפסיד, אנחנו לא מפסידים במשחק, דיר בלם. חבר'ה, לפרסם שנית, כפרה עליכם, אנחנו 700 צופים, נשאר עוד 300, מה זה 300 צופים, אחי? מה זה 300 צופים? אצלי 300. אצלך 300? אצלי 700, אנחנו צריכים אצלי 1,000 ואצלך 500 לפחות. מה? מי זה הסקאמר הבן זונה הזה? אחי, הוא פשוט מנצל אותו. מי זה הנצלן הבן שרמוטה הזה? איכס, כן, דמיין להסתפר עם המכונה שסיפרה את איתן ניסים. איכס. לא עופר, אישרו לי את זה של המתנות, לא נורא. יאללה, 800 צופים. עוד 200 צופים אחרונים ואני עושה לאיתן מספר 20. וואי, צ'אט, שתבינו איזה קל זה להשיג צופים בפאקינג טיק טוק. אחי, הוא חצי דקה בלייב, והוא על 400 צופים. 200 צופים אחרונים. וואט דה פאק. עוד 200 צופים אחרונים, איתן, אתה מוכן חברים, לקרחת? 300 צופים לעקוב אחד הקליפים שלי. אני מדבר על הלייב שלי. איתן, אתה מוכן לגלח? ב-500 צופים אצלי. אין בעיה, אבל אתה מוכן נפשית, פיזית, הכל?
השיער גם ככה קיץ עכשיו, אני חושב שזה יהיה לך יפה, זה יהיה לך מצוין. חבר'ה, לעלות. תשימו W בצ'אט. W בצ'אט אצלי. קדימה, כולם, W בצ'אט, חבר'ה, W איתן, חבר'ה, קדימה. איזה מסכן איתן. טוב, אפשר שתעשה קרחת, אני אצחק עליך, יעשה ממך תוכן ואצא מהלייב, נמאס לי, וואי, הוא כזה שמן ועצום, צ'אט, זה לא להאמין. הוא כזה, תרמו לי יותר משתרמו לי כל היום, אני בהלם. צ'אט, תרמו לאיתן יותר מה שתרמו לי כל היום. תרמו לאיתן יותר מה שתרמו לי כל היום. באיזה עולם? בוא נעשה את זה שיעברו אליי, אין לי מגבלה. תעברו ללייב של איתן, צ'ס. תעברו ללייב של איתן. כמה יש לו? 360 צופים. אגם! תרמו לו. לא, עובד עוד מה? תורמים לא יותר מה שתורמים לי? איך אני שבסוף הוא גם לא יעשה קרחת? אומייגאד, למה שיתרמו לך? יאללה, אתה מוכן? שתבינו כמה אנשים מטומטמים בטיקטוק יש, שיש תחרות לאיזה סטרימר תורמים יותר, והם באמת תורמים כדי שהסטרימר ינצח. אם אני עושה תחרות עם ליאור... אוקיי, צ'אט חכו. צ'אט קבלו. צ'אט קבלו. צ'אט. סנסה שמע שאני רוצה להאמר. לא, אני לא מאמר איתך, אני לא מאמר. מה הקשר? מה הקשר? מה הקשר? מה הקשר? מה הקשר? מה? עלה לי רעיון. אוקיי. נכון בטיקטוק יש תחרות של תרומות, ואז המנצח, כאילו זה גורם לאנשים לתרום כי יש תחרות, וזה איכשהו עובד. אני לא כזה מכיר, אבל אני יודע מה זה כאילו תחרות תרומות בפחות. כן, אז אני עכשיו צופה בלייב של איתן ניסים, והוא פתח לייב מטלפון של חבר ומהטלפון של עצמו, ואשכרה אנשים תרמו. אז אני חושב, בוא נעשה גם תחרות תרומות, לככה לספורט. אני חושב שאתה תפסיד, כאילו לא בקטע. אתה חושב שאני אפסיד? כן, כן. באיזה עולם? לא נעים לי, אני חושב שאתה תפסיד. מה? צ'אט, מי ינצח בקרב תרומות, אני או ליאור? מה, אתה דפוק? אחי, הכוח... ליאור. הקטע זה שהכוח של הצ'אט שלי זה שאנחנו חזקים ביחד, אתה מבין? כל אחד ייתן גיפט אחד, וזה יעקוף את הסוסים השמנים שלך. איתן ניסים באמת עושה קרחת, מה אני רואה צ'אט? לצופים שלי יש דמי כיס, אני לא מקווה. הצ'אט שלי זה לחיצות על המסך, והצ'אט שלך זה תרומות! אתה רוצה לעשות תחרות תרומות? כן. אתה רוצה שהמנצח יקבל את הגיפטים שתרמו לשני? וואי, אתה רוצה? אני זורם. לא נעים לי לקחת ממך כסף, אפשר לעשות תחרות תרומות, אבל כאילו לקחת ממך כסף, בוא נעשה תחרות תרומות. אחי, יש לאיתן ניסים 600 צופים והוא חצי דקה בלייב והוא עושה קרחת. דמיין להסתפר אחרי איתן ניסים עם המכונה. איכס. מה איתך כל קאמק? וואט הפאק אחי, מה אני רואה? בקיצור, אתה רוצה לעשות קרב תרומות? בוא נעשה קרב תרומות. איך אנחנו עושים את זה? כאילו אנחנו פשוט... לפי דעתי צריך לבנות איזשהו סקריפט בג'מיני. אתה רוצה לבנות משהו? אני עכשיו על משהו, אתה תחשוב על משהו? אני עכשיו בצ'אט שלי נחזור לכאן ב6:30. כן, אתה גם מאמר באותו בלי קשר, כי נכנסתי לך ללייב וראיתי. כן. מה אתה שם? תבנה וולט, כן. אני רוצה לשים את ספרד, אבל רגע, אני רוצה להתייעץ עם הצ'אט, כאילו, מה נעשה VDG שניה נקרא את התגובה שלך. אתה בונה טופס גדול או סתם, אני חושב לשים על ניצחון נקודה, לא עד הדקה 90, כי לא בא לי להפסיד את הכסף. אם יהיה תיקו זה יהיה מאכזב. אני שם על ניצחון כולל, לא על הדקה 90. כן? כן, אני שם על המנצחים במונדיאל, כאילו. זוכה בגביע, כאילו. כן. איך, צ'אט, יש לאיתן כפלים של שומן בשיער. איך תראה את חפלים שיש לו מאחור. אחי, הוא כל כך שמן שיש לו כפלים בשיער, אתה רואה את הלב שלי?
הוא נראה כמו מפלצת שבליג אוף לג'נדס, כן. הוא נראה כמו השמן מאוברוואץ', צ'אט איך קוראים לו, עם המסכה של החזיר. הוא טיטן. איכס. איכס. שמע, אם אתה רוצה לעשות קרב תרומות אפשר, אבל צריך לעשות איזשהו קונספט. הייתי אומר לך בוא נראה את המשחק היום, כאילו, ביחד, ואז נעשה כאילו קרב תרומות במשחק, אבל אתה יוצא. נוריד אותו בבר, כן. מה, אתה כאילו, אתה יודע, זה נורא מבאס שיש גמר ואתה לא יוצא. בסדר, אחי. למרות שיהיה לך כיף בלייף, יש לו קו שיער סבבה, כן, יש לאיתן ניסים אחלה קו שיער. נכון, אתה גם רואה את זה, תקשיב, יש לאיתן ניסים אחלה של כאילו פיצ'רים. יש לו קו שיער טוב ועיניים יפות, כאילו, הוא חתיך. הוא פשוט שמן מסריח. כן, זהו. מה אני רואה? בסדר, אני רוצה שנייה לשים בית. תעדכן? נשאלת על משהו. טוב, נתעדכן. יאללה, ביי. ביי. What the fuck, צ'אט. יופי, כן, תוריד את הראש כמו שאומר לי עכשיו, תוריד. מה אני רואה? אחי, איכס! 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 חבר'ה, תראו את זה יופי. מה קורה? הרבה יותר יפה. רגע, בוא נמשיך מפה קצת. היידה. אתה מרגיש שזה משוחרר? אני אעשה לך מסגרת. תוריד לי מאחורה. כן, לאט, חיים שלי, תוריד לך הכל. איכס! צ'אט זה ממש מגעיל! כאילו, הוא באמת שמן ומסריח ומכוער. חבר'ה, להחליף מקצוע להיות ספר? וואלה, אני יכול להיות ספר. צ'אט הוא ממש מגעיל. תחסום את המילה משטרה בבקשה. צ'אט, אם אני פותח מספר, כמה אנשים בהם מסתפר? זה גם הראשון, צ'אט. אני. מי אמר אני? אני. כן? אתה בא? גילה. יאללה, בוא תשב נעשה גם קרחת, בוא. לא, עכשיו רגע, היידה חברים, 900 איש. חבר'ה, מישהו שיטה קצת... תראה תכפלים מאחורה התססס. איך, הם גם זזים, צ'אט, הם פלאפים. איך. צ'אט, זה באמת מגעיל פיצוצים. צ'אט, זה מגעיל בטירוף. צ'אט, זה מגעיל בטירוף. חבר'ה, אנחנו אלה פיש, כפרה עליהם, נו בראש. איזה תקופות של 2000? חבר'ה, מי יכול לזרוק פה איזה גלקסיה ככה להעיר אותנו? צ'אט. היידה. הענק הצרפתי. אולי כך תצלם אותנו קצת. חבר'ה, כולם W איתן בצ'אט. כולם W איתן בצ'אט. מי שלך פצצה? אני לא מאמין. חבר'ה, מי נושא פה שניים? תחמו לליאור הרגע? יש לנו זמן. נאמנות איתן, נאמנות. מה זה? צ'אט, איך זה עובד? כולם W איתן בצ'אט. וואט דה פאק? לחיצות על המסך! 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 תגידו לליאור להיכנס לי ללייב. לחיצות על המסך! איתן, ראש למטה, כל הראש. עדיף. האם עדיף לשים 200 שקל בפרד או לפצל את זה לתוצאה מדויקת עד דקה 90? לחיצות על המסך! מה אני רואה? צ'אט, איך אבל מארגנים את זה? נגיד סתם. נגיד... אני חושב צ'אט, איך זה עובד אבל? איך אני מחבר את זה לקיק? אז אם אני שם... לא יהיה 2-0. איך אני מחבר את זה לקיק אבל, אחי? זה ידני? לא, אני לא נוגע בזה. זה זז לבד. על פי מה זה עובד? אני לא יודע, תן לי לבדוק. חברים, המספרה הבא לספר פה, הבן אדם הכי גדול שאתה לא לעשות את זה. תגיד להם איפה אתה נמצא איתן. הבנדש אופקים? הבנדש אופקים. תגיד המספרה שלי. הבנדש אופקים מהסתרות האלה. אפילו תגובה דניה, לא להוריד. צ'אט, רגע, אני רוצה לחבר את זה לקיק. למי זה מחובר? אני לא יודע. רגע. אומר לך, הגעתי דרך מסתרדיה, עשה לו 55? עליי. כן? עליי. וכל מי שבא דרך מסתרדיה, 55. גם יאללה, סגור, קיבלתם. צ'אט, חזרנו ל-2022, מה קרה אותם? שנייה. רגע, הנה חכו.
הופה! תקשיב, איתן, הרבה יותר... אני יודע איך לעשות את זה, חכו. צ'אט, תנו לי. בוטריקס. נשארתי עוד שיער. לא, כן, תסתדר, יש לך עוד... צ'אט, אני מחבר את זה. מה אני רוצה לדבר? היה לי קנים. וואלה, איתן, תסתכל עליי רגע. חכו. שומע? אמא לב ואבא לה, אחי, לא מחסה. יש POV אצלי ו-POV אצל דדיה. קבלו. אני מוכן להתגייס לצבא... נודר, צ'אט, אני אחד הגאונים. נודר. חכו רגע, צ'אט, חכו. אני בונה לך, תעשה את זה אם אתה יכול. צ'אט, חכו, נודר שאני גאון. אחי, איך! אחי, תראו, זה רוטט! צ'אט, זה רוטט! זה רוטט! What the fuck? וואלה, הרבה יותר יפה לאיתן. צ'אט, יפה ככה לאיתן? אתה משהו. צ'אט, יפה לאיתן? איתן, שומע, עכשיו כל הבחורות מתחילות איתך. יאללה, בוא נסתדר טיפה. רגע, תוריד את הראש, אני רוצה להוריד לך את הלב... לא. לא אחי יפה, יש לא? לו בכפל יותר שומן ממה שיש לי בכלל הגוף נודר מה זה. דדיה, אולי תעבור כספר תפתח את הראש, איתן למטה. וואי, אני לא יודע איך לסדר את זה לקיק. צ'אט, אם מישהו רוצה להתעסק רגע עם הג'מיני, וליצור אתר שזה כאילו תחרות תרומות, אז אני אשמח. וואלה, זה יהיה מגניב. מה אתה צריך? צ'אט, כמו בטיקטוק שיש תחרות תרומות, אם מישהו רוצה להתעסק עם הג'מיני ולעשות תחרות תרומות בין שתי סטרימרים שזה קולט את התרומות, זה יהיה מגניב. אתה מנסה להתחרות בי? אדי, אתה יכול להוסיף את זה? וואי, אדי, אני מתחנן, אדי, עכשיו כאילו, אדי דחוף. תחרות תרומות בין שני סטרימרים. כפרה עליך, גם האתר שלך קולט תרומות, נכון? האתר שלך קולט 6 תרומות. אז אתה יכול לעשות שיהיה כאילו תחרות תרומות בין שתי סטרימרים? כאילו משהו זריז כזה? כן, אני מחכה. לא זריז? מה? כמה זמן ייקח לך? אדי, כמה זמן ייקח לך? בא לך להעביר נושא? לא. אני ממש נהנה. אני ראש ביצה ואני גאה בזה. אני ראש ביצה ואני גאה בזה. תודה רבה, איציק. בקיצור, אם מישהו יכול לעשות את זה עד שאדי יעשה את זה, אני אשמח. היית במכון? היום לא. אני לא תאהב את זה, אבל... מה זה לא תאהב? איך. אתה משווה את מה שהיה לך מקודם, עכשיו אתה נראה כמו בן אדם, אחי. אדי, כמה זמן... וואלה צ'אט, אני אגיד לכם את האמת, יש לאיתן אחלה פיצ'רים. הוא נראה סבבה. צריכים מתרעננים, כפרה עליהם כל השם שהיה לך. בוא נגיע ל100,000. לא באמת עלה כסף, יא בן זונה. זה כדי שאור ירגיש לחץ חברתי ויבוא איתנו כבר. צ'אט, אני עובר לקיק עוד מעט. תבואו לקיק, מישהו קובע היום. בואו לקיק שירים. אחי, הוא אשכרה מקבל תרומות. אדי, אתה חייב לתת תחרות תרומות, אדי. מישהו מהצ'אט מכין לי כזה של תחרות תרומות בין שתי סטרימרים? כל כמה ימים אתה הולך למכון? כל 4 פעמים. 4 פעמים בשבוע. איך, אחי, זה לא קרחת. אריאל, מכין לך, אריאל, אתה הגבר. אחי, זה גם לא קרחת. תפתח את הראש! איך! איך! יש לו, איך! אחי, הוא נראה כמו עבריין משוחרר. צ'אט, הוא נראה כמו עבריין משוחרר, איך. אני בהלם. איך. אני ממש בהלם, למה הוא לא שם כפפות? הוא חייב כפפות. אני רוצה להראות גם לקיק. הקיק רואה.
איך. לא יודע, מה זה משנה לך דיטו? אחי, אתה תקבל בן מקיק? למה שאני אקבל בן מקיק? מה אתה רוצה לעשות? איזה מספר אתה רוצה לעשות? אחי, היית נראה כמו הזוגלובוג, אחי, כמו מה הוא נראה? הוא נראה הזוי. למה זה הרחוב? אדי, כמה זמן ייקח לך להכין? כאילו, זה יהיה מוכן היום? מה זה למה זה הרחוב? זה כן. מה זה למה זה הרחוב? איזה יופי, איתן, רמה גבוהה. לא, נראה לי... אחי, תראו, הוא מקבל תרומות. Kektim, please ban this shit from your platform. What the fuck? אתה חידשתי אותך, אתה אומר? עוד לפני הגמר של המונדיאל. חידדתי אותך לפני הגמר של המונדיאל. מה אתם חושבים צ'אט? איך אתה מסתכל עליי? מסתכל עליי פה, אליי. מה אתם אומרים צ'אט? אורגינל. וואלה, צ'אט, נראה טוב. צ'אט, את האמת? ושומעים כל זה עם מצלמה אחת עם יד אחת. איך אני? יאללה. את האמת נראה טוב. איזה בואו יופי. לקיק ושוק רגע, אתה לא רוצה איזה מספר על הראש? משהו 10? נעשה את זה בקיק. עכשיו בקיק. עכשיו אוקיי? בקיק. צ'אט, האמת נראה טוב. צ'אט, לכיסיישן ברייקינג 3. על הרמה. אתה עליי הכי חזק שלי. וואלה, צ'אט, נראה טוב. הוא לא עשה דירוג. וואלה, נראה מדהים. אני לא מאמין שצפיתי בזה. זה מגעיל.